ודאי. המכנה המשותף לכל העבירות בעולם מסתבר שהוא פשוט מאוד מוות או כילוי או שינוי מהמהות. אם אתה תראה עכשיו דבר שנשרף, אז הוא לא נעלם סתם, הוא פשוט מאוד מגיב אחרת, הוא נהיה פיח, הוא נהיה אפר. עצם זה שהוא מגיב אחרת, כפיח הוא לא מגיב אותו דבר כמו עץ. עצם זה שהוא מגיב אחרת, אתה יודע שהוא אחרת ממה שנכון לו להיות, אתה אומר זה נקרא כילוי. אז למעשה המכנה המשותף... אתה אומר שאת כל זה אתה מוכיח כאילו, שוב פעם, מחוקי הטבע, במיונות בטבע, ולא מתוך איזה ספר או משהו, אתה אומר זה משהו הגיוני שרואים בטבע. כן. כל התורה כולה... אם זה סותר את התורה, נגיד... איך זה סותר את התורה? אם, לא, אם נגיד יש איזשהו חוק טבע, אם יום אחד יהיה איזשהו חוק טבע שסותר משהו שכתוב בפשטות בתורה. אם יהיה חוק טבע שסותר משהו שכתוב בכתובים, אז באותה נקודה הם לא יקראו תורה מבחינתי, כי חוקי הטבע הם הרבה יותר מוחשיים. התורה היא התורה שבעל פה, חוקי הטבע הם תורה שבעל פה, כי אפילו אם תכתבי אותם הם נשארים בעל פה. וכמו שאברהם אבינו ידע להסביר דרך חוקי הטבע את רצון הבורא, ככה כל אחד יכול. אבל לפעמים בן אדם מתעלם מאיזשהו חוק, מאיזשהו פרט. ולמה זה? רגע, ולמה זה? כדי שאנחנו נהיה בענווה. ואז כשאני אומר לך מהלך איך הגעתי למסקנה, אני פתוח לשמוע את דעתך. אולי אתה מהזווית שלך שמת לב לחוקים שאני לא שמתי לב אליהם, וממילא אם פספסתי איזשהו חוק, גם אני אסכים איתך ש... לפי החוק שאתה שמת לב אליו, אולי המסקנה צריכה להיות שונה. וככה אנחנו שומרים למעשה על דיבור בגובה העיניים, כאשר מה שאמרו לנו, עשה לך רב, הרב שלנו נהיה ריבונו של עולם. אנחנו לומדים את רצונו מחוקי הטבע, אנחנו לא מחפשים איזה רבנים שהם יקבעו לנו ויתווכו בינינו לבין ריבונו של עולם.